טרקטור בארגז החול, גרסת כפר חרוב, שבועות 2022. לפני הרבה שנים היה בכפר חרוב טרקטור אדום וגדול. כל בוקר הדוד אהרון בא, התניע אותו ואמר, בוא נלך לעבוד. הדוד אהרון היה הטרקטוריסט של הכפר. הוא עשה לטרקטור את כל התיקונים והטיפולים. כיוון לו את המנוע, החליף לו את השמנים, חיזק לו את הברגים וגרז לו את הצירים. וחוץ מזה, הדוד אהרון והטרקטור עבדו יחד. בבוקר הדוד אהרון חיבר לטרקטור מיכל של חלב. פק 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 פק, הם לקחו את החלב מהרפת למחלבה. חג שבועות שמח, כפר חרוב. שם כל נוער הרפת, נחלים חג שבועות שמח. תשתו רק חלב ישראלי. עד המאה שבערו, עד המאה שבערו. קהילת כפר חרוב, חג שבועות שמח. אנחנו מייצרים יותר מ-5 מיליון ליטר חלב השנה. והנה פה נמצאים את רון, אסף, גופים. כולם לצוות של הרפת פה ביחד עם כל החבר'ה. יאללה, חג שמח. חג שמח. חג שמח. אחר כך הוא חיבר לטרקטור מחרשה. פק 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 פק, הם חרשו את התלמים בשדה.
בערב השמש שקעה וכולם הלכו לישון בצימר. לכל קריאת כפר חרוב, חג שבועות שמח! ככה חלפו הרבה שנים. הטרקטור עבד ועבד ועבד, ואט אט הוא התחיל להזדקן ולהתעייף. יום אחד הדוד אהרון בא לחצר עם עוד איש ואמר לטרקטור, תכיר בבקשה, זה הטרקטוריסט החדש. הוא חלק ממיזוג של מנוע מתקדם מכפר חרוב עם מנוע מדורות. טוב, אז היות ויש פה המון המון עבודה, אז הברכה תהיה ממש קצרה. אני רוצה באותה הזדמנות לכולם לאחל חג שמח ושנהיה לראש ולא לזנב. זה לא החג הזה. זה לא חשוב, אבל בכל מקרה. בסדר, אז אני מברך לחג הזה. אז אנחנו מברכים בשם חברת הקווסטיה, ארי, שיהיה לנו, שימשיך ככה ושיהיה לנו ברכה. בעמלנו, והצלחה, והרבה מאוד הזמנות, וחג שבועות שמח לכולם. ותבואו בהמוניכם לבקר ולעבוד אצלנו, ותשלים לנו את העובדים. חג שמח. חג שמח ובריאות. הטרקטור הישן היה עייף מאוד, והם לקחו את הטרקטור הישן ושלחו אותו לגן הילדים. הטרקטור היה בטוח שזהו, שהוא יישאר צעצוע לעולמים. אבל לילה אחד הגיעו ילדי הבלתי פורמלי וטיפלו בטרקטור הישן. חג שבועות שמח מצוות החינוך! בבוקר כשהילדים באו לגן, הם ראו בארגז החול שלהם טרקטור אחר לגמרי. טרקטור יפה ואדום, עם עגלה יפה ורתומה, ספסלים מעץ וצמיגים שחורים. כולם לעלות על העגלה ילדים, קרא הדוד אהרון. ופעמיים בשבוע, הם לקחו את הילדים לטיול, להראות להם איפה הם חרשו ושידדו כשהם היו צעירים. ולפעמים הם נוסעים לשדות לעשות פריסה מפנקת, ועוברים בדרך בחדר האוכל להצטיידות. חוף! כן! צריך להכין סיסטור בשבועות! מה, נגמרה הסברת העומר? נגמרה, כן! היה לה מהר, אני צריך להכין! חמישה שבועות! כן? היה לה מהר, מהר! אוכל, מלא אוכל להם ברמת המולה! אז יאללה, בסדר! אז נברך קדימה. במקרה, רשמתי. במקרה. תיגענו 13,000 שניצלים השנה, שרפנו רק... 12,000. לא, פתאום שרפנו רק שניים. העברנו יום אחד את ההמבורגר ליום שני, כולם היו בטוחים שיום רביעי. אנחנו יודעים מי אוהב מה, מי שונא, מי אלרגי, ומי סתם מתפנק. בשם ענף המזון, האבן השואבת של הקיבוץ, אנחנו מאחלים לבית כפר חרוב חג שבועות שמח! ולפעמים הם נסעו רק שניהם לבדם, הדוד אהרון שר שירים, הטרקטור הישן טרטר טרטורים, לא ממש כמו פעם, אבל שמחים ומאושרים. Will you still need me? Will you still feed me? When I